הספר השלישי ל5 חומשי תורה, והוא נקרא כך על שם תחילת הפסוק ויקרא השם אל משה וכו'. רבותינו כינו את הספר הזה בשם נוסף, קראו לו בשם תורת כהנים. למה תורת כהנים? היות וחלק גדול מהספר הוא עוסק בעבודת הכהנים, בבית המקדש, במשכן בזמן שהם היו במדבר, בקורבנות, ואת כל זה אנחנו נלמד בספר הזה, לפיכך הוא נקרא ספר תורת כהנים. ספר ויקרא מחולק ל3 חלקים. החלק הראשון הוא חלק שמדבר על הקורבנות ועל הכהונה, והוא בעצם המשך של סוף ספר שמות. שם למדנו על הקמת המשכן, וכאן אנחנו נלמד על עבודת המשכן. החלק השני מדבר על טומאה וטהרה, והחלק השלישי כולל 3 נושאים של קדושה, קדושת הכהנים והמקדש, קדושת המשפחה, וזמנים מקודשים וקדושת הארץ. אבל לפני שנתחיל ללמוד את הספר, לפני שנתחיל להיכנס לתוך הנושאים, לקורבנות, נעשה קצת ציור על המשכן, על המזבח, על הקורבנות, מלמעלה, כדי שנוכל לדעת ולהבין טוב יותר את המשך הפסוקים והקורבנות ועבודתם. הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. משה רבנו הקים את המשכן במדבר, מה שנקרא אוהל מועד, מעצי שיטים מצופים זהב, ועליו היה יריעות, שהוא היה מכסה את האוהל מועד, ומסביב היה חצר אוהל מועד. אוהל מועד היה ניתן לפירוק כדי לשאת אותו ממקום למקום, למשך כל מסעות בני ישראל 40 שנה במדבר. 3 שמות אנחנו מוצאים שהתורה קוראת לאוהל מועד כך, או למשכן. משכן העדות, משכן אוהל מועד ומשכן השם. כפי שאמרנו, המשכן נבנה בצורת אוהל, מקרשים של עצי שיטים עליהם יריות שכיסו אותם מלמעלה ומהצדדים. אורך החצר שבתוכה היה משכן היה 100 אמה מצפון לדרום ו50 אמה ממזרח למערב. 100 אמה זה כ50 מטר, 50 אמה זה כ25 מטר. המשכן היה נמצא בתוך החצר, והמשכן עצמו היה כמובן יותר קטן מהחצר. הוא היה אורך של 30 אמה ורוחב של 10 ובגובה 10. והיה באמצע החצר לצד מערב. זאת אומרת, הוא היה מוקף חצר מכל הצדדים שלו. בעצם, יוצא של המשכן היה 3 חלקים. היה את החלק של החצר, זה החיצוני. והיה את החלק של המשכן עצמו, והוא עצמו היה מחולק ל2 חלקים. בפנים הוא היה מחולק חלק אחד לקודש קודשים, וחלק שני לקודש. קודש קודשים בו היה מונח ארון ברית השם, עליו היו 2 הקירובים, ולשם היה נכנס הכהן גדול פעם בשנה ביום הכיפורים. החלק החיצוני של המשכן, שהוא יותר קרוב לכניסה לחצר, שם זה היה הקודש, ולשם הכהן היה נכנס כל יום, כי שם היה את השולחן, היה את המנורה, והיה את מזבח הזהב שעליו היו מקטירים כתורת, ועל כל זה בעזרת השם נלמד בהרחבה בתוך החומש. מכיוון שעיקר העבודה של הקורבנות היה על המזבח, אז אנחנו קצת נכיר את המזבח. כשמשה רבנו הקים את המשכן, הוא נצטווה להקים מזבח עצי שיטים מצופי נחושת. המזבח הזה, עליו הקריבו את הקורבנות, והוא שימש את עם ישראל במשכן, ולאחר מכן בבית המקדש. המשכן היה רבוע, בצורה ריבועית, כפי שראינו בתמונה. אורכו ורוחבו היו 5 אמות, בערך 2.5 מטר. גובהו 3 אמות, 1.5 מטר. וב4 הפינות שלו בלטו קרנות, הן נקראות קרנות המזבח. הלוחות שהרכיבו את המזבח היה חלל. זאת אומרת, הוא לא היה בנוי מעץ מלא. הוא היה מורכב מעצים מסביב, ובתוכו היה חלל ומילאו אותו אדמה.
ולכן הוא גם נקרא מזבח אדמה. זה היה כמו קופסה כזאת שבפנים היה אדמה. הנה לפניכם בתמונה אתם רואים את המזבח. המזבח מורכב משלושה חלקים, בעצם שלושה ריבועים, אחד על גבי השני. הגדול יותר למטה, מעליו הקטן יותר, והעוד יותר קטן נמצא למעלה, החלק השלישי. כל אחד היה גדול מחברו בשיעור של אמה לכל צד. זה אומר חצי מטר לכל צד. יסוד המזבח. החלק הראשון שאותו אנחנו נלמד עכשיו זה החלק התחתון, כמו שאתם רואים בתמונה, זה החלק שנקרא יסוד המזבח. הוא בשונה מהחלק שמעליו לא היה בולט מכל 4 צדדים, רק בשתי צדדים הוא היה בולט, מזרח ודרום. היסוד היה בגובה של 5 טפחים, והוא היה ארוך בצד מערב וצפון 32 אמה. ביסוד היו 2 חורים, שהם נקראים יסוד המזבח. שם היו שופכים את הדם שנותר מעבודת הדם כפי שנלמד, היו שופכים את זה וזה היה נספג באדמה. החלק האמצעי נקרא סובב המזבח. כמו שאתם רואים שם מעל הדוגמה, איפה שהחץ מופיע, יש איזשהו רווח קטן שאנחנו ככה רואים שזה מאוד מאוד קטן, אבל זה היה די גדול יחסית, זה היה משהו כמו חצי מטר, ולשם הכהנים יכלו לעלות, היו הולכים לשם. היו עולים לשם, כי חלק מהעבודות היו נעשים שמה, לא על גב המזבח למעלה, כמו שאנחנו רואים, איפה שנמצאים המערכות, אלא הם היו עולים מכבש קטן, ועולים דווקא לשם, ושם היו עושים חלק מהעבודות, כמו עולת העוף, זריקת חלק מהדם, בקורבנות מסוימים, כפי שנלמד בעזרת השם בהמשך. חוט הסקרה, זה היה קו אדום שהוא הקיף את המזבח מכל 4 צדדיו, כמו שאנחנו רואים כאן בדוגמה, והוא היה מבדיל בין החלק העליון של המזבח לחלק התחתון של המזבח. ישנם קורבנות שעבודת אדם היו צריכים להיזרק על הדופן המזבח מעל הקו, ויש עבודות שהיו עושים את עבודת אדם מתחת לקו. החלק העליון זה החלק שבו היו עושים את כמעט כל עבודות הקורבן, והוא נקרא מקום המערכה. האורך שלו היה 28 על 28 אמה. כבר שדיברנו בהתחלה על המזבח, הזכרנו את הקרנות של המזבח. קרנות המזבח הם היו 4 קרנות בולטות, כמו שאתם רואים בציור קרן אחת בולטת, והם היו מ4 זוויות, גובם היו 5 טפחים. הקרנות היו חלולות והיה להם עומק של אמה. בגג המזבח היו 2 ספלים, כמו שאתם רואים, לא רואים את זה כל כך, אבל במקום המופיע שם בחץ, שם היו 2 ספלים, בעצם 2 חורים שהיו מנסחים שם את נסחי המים ונסחי היין, והם היו מחלחלים לתוך המזבח, והיה נס שהיו מגיעים עד לתאום, כך דעת חכמים. לדעת אבא שאול, הם לא היו מחלחלים המים והיין עד לתאום, אלא היה שם לול. זה אומר, היה שם איזשהו חלל שהיו מדי פעם ב-70 שנה, יורדים לתוך החלל הזה ומנקים אותו. על המזבח היו מספר מערכות. המערכה הראשונה שאנחנו לומדים זו המערכה הגדולה. המערכה הגדולה זה בעצם המערכה שעליה, כמו שאתם רואים, היו עצים, ועליה היו מקטירים את כל הקורבנות. שם היו מקריבים את הקורבנות. המערכה השנייה הייתה יותר דרום, כמו שאתם רואים שם בציור. ומהמערכה הזאת היו נוטלים גחלים, להקטיר בהם את הקטורת. הכהן היה לוקח משם גחלים במחתה, מחתה זה כמו כף, ולוקח את זה לכיוון אוהל מועד. באוהל מועד אמרנו שהיה שם מזבח אחד נוסף קטן שנקרא מזבח הזהב. היה מניח את הגחלים על מזבח הזהב ומפזר על זה קטורת. המערכה השלישית היא הייתה מערכה
של אש תמידית. זאת אומרת, דאגו תמיד שיש שם אש. למה? יש דין במזבח. אש תוקד על המזבח, לא תכבה. צריך לדאוג שתמיד תמיד יהיה אש על גבי המזבח. במרכז המזבח היה מקום שנקרא תפוח. עליו היו מניחים את כל הפסולת, נקרא לזה במרכאות, את האפר של הקורבנות, או חלקים שלא היו יכולים להקריב אותם בגלל כל מיני סיבות כפי שנלמד בהמשך, היו זורקים אותם לאמצע התפוח, ופעם ביום היה כהן בבוקר עושה תרומת הדשן, מוציא מהתפוח את האפר מאמצע המזבח, מוציא את זה מחוץ למחנה, ושם היה שורף את זה במקום שנקרא מקום טהור, וגם על תרומת הדשן אנחנו נלמד בהרחבה בעזרת השם בחומש. החלק האחרון שעליו נדבר זהו הכבש. למזבח לא היו עולים במדרגות, אלא היו עולים בעלייה כזאת, כמו שאנחנו רואים בציור, וזה נקרא כבש. אורך הכבש היה 32 אמה, כ-16 מטר. ישנם 6 סוגי קורבנות יסודיים, ואנחנו לומדים אותם בסימן ראשי תיבות שמה אחד. מתוך הפסוק שמה ישראל. שמה, שלמים מנחה עולה. 1. אשם חטאת ו4 סוגי לחמים. ד' זה 4 סוגי לחמים. אלו 6 סוגי קורבנות יסודיים. מביאים אותם מ3 שמינים, בהמות, עופות וצומח. בהמות אנחנו מביאים משתי סוגים. 1 זה בקר, כמו שאתם רואים פרפרה, עגל, עגלה, וזה תלוי בגילאים. הסוג השני זה צאן, ובצאן יש 2 סוגים. יש את הכבש, כבשה, עיל, רחל, שזה משפחה אחת, ויש את המשפחה השנייה, תיש, שעיר ועז, שהם משפחת העזים. את הבהמות בדרך כלל מביאים עשירים. והחלק הבא זה החלק של העניים, וזה עופות. בעופות יש 2 סוגים. יש סוג אחד של תורים ובני יונה. בעצם ההבדל ביניהם זה הגודל. תורים זה גדולים ובני יונה הם קטנים. החלק הבא זה לאביונים. אביון זה עני מאוד גדול. והם מביאים מנחה. מנחה זה מהצומח. קמח, חיטים, שעורים, שמן, לבונה. אנחנו נלמד בעזרת השם בהמשך על סוגי המנחות ואיך מכינים אותם. יש 2 רמות של קדושה בקורבנות. האחד נקרא קודשי קודשים, והשני נקרא קודשים קלים. יש בהם מספר הבדלים, כפי שנרחיב עוד מעט. מה זה קודשי קודשים ומה זה קודשים קלים? אז הנה דוגמאות לקורבנות, כפי שאתם רואים על המסך. עולה, חטאת, אשם, מנחות, אלה קודשי קודשים, שלמים, תודה, נזיר, פסח, הם דוגמאות לקודשים קלים. כמה הבדלים יש בין קודשי קודשים לבין קודשים קלים, וההבדל הראשון הוא מקום השחיטה. קודשי קודשים נשחטים בצד צפון של העזרה, ואילו קודשים קלים בכל מקום בעזרה. ההבדל השני הוא זמן אכילת הקורבן. בקודשי קודשים הם נאכלים יום ולילה. זאת אומרת, אם הוא נשחט עכשיו היום ביום, יום ראשון לדוגמה ביום, אפשר לאכול אותו היום יום ראשון והלילה שלמחרת. ואילו קודשים קלים הוא נאכל ל2 ימים ולילה אחד. זאת אומרת, אם הוא נשחט ביום ראשון, אפשר לאכול אותו יום ראשון, לילה שבין ראשון לשני, ועד הערב של יום השני. ההבדל השלישי זה מי אוכל את הקורבנות או מהקורבנות. אני חייב להדגיש, לא כל קורבן נאכל. קודשי קודשים, רק זכרי כהונה, רק כהנים זכרים, ואילו קודשים קלים, גם הבעלים יכולים לאכול, ואני אומר גם כי לא בכל קורבן הבעלים אוכלים. ההבדל הרביעי זה המקום שבו מותר לאכול מהקורבן, אפשר לאכול מהקורבן. בקודשי קודשים רק בעזרה, זאת אומרת רק בשטח של בית המקדש. בית המקדש, כמו שראינו וכמו גם המשכן, יש את העזרה ויש את המשכן, יש את העזרה ויש את בית המקדש, אז רק בעזרה. אבל קודשים קלים נאכלים בכל ירושלים. ההבדל הנוסף, האחרון בעצם שאנחנו לומדים היום, זה מי מקבל את אור הבהמה.
קודשי קודשים זה תלוי. יש קורבנות שזה הולך לכהנים, ויש קורבנות ששורפים את זה. קודשים קלים, האור הולך לבעלים. עד כאן בחלק הזה אנחנו דיברנו על הקורבנות, ובעזרת השם בחלק הבא נלמד על הפעולות של הקרבת הקורבנות.